לצערי, אין לי מילים להגיד יותר, גם לא חרוזים, גם לא חרוזים. הנה פרעתי את עצמי בפניך לפרוטות, מדבר גבוהה גבוהה, אבל עושה מעט מאוד, עושה מעט מאוד. שלום, ברוכים הבאים, וולקאם, וולקאם, שלום, ברוכים הבאים. אני אילן אזולאי, זה אברה קדברה, עברה את שאדבר. אני אילן אזולאי, אני מנטור רוחני וסאונד הילר, איך אומרים בירי? מרפא עם תדרים, לך, לכם ולך שמוכנים לקחת את הכוח בחזרה ולראות מאיפה אנחנו עובדים ולדעת שכל דבר גשמי יש לו סיבה ושורש רוחני. הרי אני מקבל על עצמי את מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. I hereby accept on myself the commandment of love yourself, your neighbor, in the same way that you express love to yourself. ויש לנו היום, בפעם ראשונה, אחרי מספר חודשים שאני נמצא פה בחזרה איתכם, בהיברו גריק רדיו, באברה קדברה, ויום מיוחד היום, הרבה דברים קרו השבוע, ויש לי היום העונג עם האורחת הנהדרת, יעל קגן. היי יעל. היי. בואי תדברי קצת ל... או, רגע, זה לא זה? זה לא המיקרופון הזה? עכשיו. Thank you for having me. Oh, you're welcome, בוודאי. כיף, כיף שאת פה. ואנחנו פה עם יעל קגן. יעל היא היפנותרפיסט, מהפנטת מוסמכת. לצורכי טיפול בלבד. כן, לצורכי טיפול בלבד. כשאנחנו נשואים או לא נשואים. והיא גם מוסמכת בשיטת ה-NLP, שזה Neuro-Linguistic Languaging Program, שזה בעצם תכנות למוח. נכון. כי המוח שלנו בעצם מחשב. המוח שלנו בעצם מחשב, אבל אנחנו ניגע בזה. והייחודיות של יעל, שהיא עובדת במיוחד עם התקשורת בין ההורים וילדים. גם. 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 זה בעיקרון תקשורת באופן כללי. כי תקשורת, NLP זה בעצם תקשורת. אמת. נכון. אז התקשורת גם בין אישית בכל צורה. לאחרונה, בגלל שמצאתי את עצמי במצבים שהרבה לקוחות מגיעים ומדברים על תקשורת שלהם עם הילדים, הצעירים, בני נוער, אז החלטתי להביא במקום את הטיפול עצמו בילדים, לדוגמה, עם ההורים, דרך ההורים, איך להגיע לילדים. כן, כי הילדים הם בעצם blank slate. נכון. נכון, אין להם, התבניות זה בעצם אצלנו, המבוגרים. אנחנו בונים את התבניות אצלם, אבל. אנחנו בונים את התבניות, נכון. וזה הפרמיס שבעבודה, שאנחנו נולדים לסיפורים של מישהו אחר. תמיד נולדים לסיפור של מישהו אחר, אנחנו נולדים... את גדלת ב... איפה גדלת? ירושלים. ירושלים. אני גדלתי בבת ים. אבא שלי היה מפקד המשטרה בשעון. את מבינה? אבא שלי היה מנכ"ל החברה לפיתוח מזרח ירושלים. בבקשה. את אומרת, זה שני, יש דברים דומים, אבל כל אחד יש סיפור אחר, וההורה מנחית את התבנית הזו על הילד, והרבה פעמים הילד תלוי באופי, ותלוי גם בנקודת המסע של הילד. מה אנחנו פה לעשות? מה התיקון של הנשמה שלנו צריכה? אז אנחנו נופלים אנחנו מגיעים לסיפורים שבעצם בחרנו. זה בעניין איך אנחנו מגיעים מבחינת הנשמה. אז כן, הילדים הם blank slate. נכון. אז בעצם מה שאת עושה, את עוזרת, בואי תספרי לי את. קודם כל זה מעניין כי יש שני הורים. אז כל הורה מגיע עם הסיפור שלו. נכון. ואז תמיד יש הורה אחד יותר דומיננטי מההורה השני. נכון. זה לא, אז... תמיד, לא תמיד הדומיננטי הוא יותר צודק. אין פה צודק או לא צודק, נכון. אבל מי שדומיננטי יותר הוא מי שמעצב יותר את תת המודע של הילד. אם תת המודע מתעצב פלוס מינוס עד גילאי 8, 9, 10, ההורה שיותר דומיננטי אצל הילד, הילד מקבל ממנו יותר.
אבל הילד בתכלס מנסה לספוג מהשניים. נכון. הרבה פעמים גם הילד לא רוצה, נכנס לרגשות אשמה, לא רוצה לגרום נכון. שההורה השני יחשוב עליו ככה, ואז הם נמצאים בין הפטיש לסדן. נכון. שהם גם רוצים לשמור על הפטיש וגם על הסדן. נכון. ואז הם אוכלים אותה. You know, זה מאוד מעניין, כי זו בעצם העבודה, אנחנו בעצם עושים, נחלים, הרבה נחלים מוליכים לאותו ים. נכון. אנחנו עושים כל מיני עבודות, אני עובד עם סאונד בתחילה, על מנת לנקות, להתחיל לנקות את הרעלים ולאזן מבחינה רוחנית ואנרגטית. כי, ואני לא יודע אם זה קורה בעבודה שלך, אבל האם את ניגשת לעבודה, למשל, באים שני הורים, קודם כל אני חושב ששניהם צודקים, כי לכל אחד יש את האמת שלה, את הדרך שהם... אין אמת אובייקטיבית, כל אמת היא סובייקטיבית, כל אחד רואה אותה במשקפיים שלו. יש שלוש אמיתות, האמת שלך, שלי והאמת. אז ב-NLP אנחנו אומרים שאין באמת, האמת הסובייקטיבית, אנחנו אומרים ב-NLP, the map is not the territory. אז אם יש תמונה ספציפית, והורה אחד יגיד, אבל זו התמונה, וההורה שני יגיד, מה פתאום, אני רואה את זה בצורה אחרת לגמרי. אחת העבודות שלי היא קודם כל להסביר להם בכלל, שיהיו conscious על העובדה שכל אחד רואה את זה בעיניים אחרות. נכון, להגיע למקום הזה, כן. והרבה מהחיכוכים שקורים, לא רק בין הורים, לא רק בין זוגות, בין אנשים בכלל, גם במקום העבודה. נכון. ברגע שאתה מבין, מתחיל להבין שרגע, אולי באמת הוא מסתכל על זה בצורה אחרת, ואז אתה רוצה להבין מה הוא רואה. נכון. ואז אנשים מתחילים פתאום להבין שיש עוד צד לסיפור הזה, ואז יותר נפתחים, וזה נכון. בעצם תקשורת. נכון, נכון, זה עכשיו כשאת ניגשת, אז כשאת ניגשת, את מדברת עם ההורים, זה תהליך, אבל יש תמיד, כמובן שאם הם נמצאים אצלך, אז יש בעיה בתקשורת ביניהם, קודם כל. את חושבת? לפעמים זה בינם לבין הילדים. כן, אבל אם יש תקשורת, בוא נגיד שהיא לא נכונה, לא צודקת, אני אשתמשתי מקודם עם המילה צודקת, אבל עם הכוונה הנכונה, בוא נקרא לכך. מבחינה, הכוונה הנכונה לילד. כן. אוקיי? האם זה לדעתך בסיטואציות, נתקע בסיטואציות שזה כתוצאה מאי תקשורת בין ההורים, או כתוצר מולד מאי תקשורת בין ההורים? זאת אומרת, זה אותו דבר, כתוצאה מתקשורת בין ההורים, או המקרה שיש בעיה עם הילד גורם לחוסר תקשורת בין ההורים. I mean, זה יכול להיות כל מיני דברים, אבל בהחלט כל דבר שהוא בעיה בתקשורת בין שני ההורים, משליחה על הילד. נכון. ואז כן, גם תהיה לו בעיה של תקשורת, או עם אחד ההורים, או עם שני ההורים. יש ילד שמסתגר גם, אני לא, I don't know how to deal with it, אז I shut down. Mm-hmm. ואז אתה רוצה להבין מאיפה זה בא, mm-hmm. ששם אני נעזרת לפעמים בהיפנוזה, כי לא תמיד... פתוחים לדבר על זה, לא תמיד פתוחים להביא את זה, כי יש מנגנוני הגנה. אז את הגעת לזה, אני מניח, מניסיון אישי? לא. או מרצון, אז איך הגעת לזה? זה סיפור חיים מעניין, talk about energy, שאני מאוד מאמינה ב-law of attraction, שדברים אתה מוציא, אתה מבקש, אתה אומר, משהו מגיע, אתה צריך לראות, אתה צריך למצוא את הסימנים. נכון. אני בכלל באה מהתחום העסקי לחלוטין. אוקיי. לאימא שלי, מאז שהייתי בת 12, היה משרד נסיעות מאוד גדול בירושלים, ואני תמיד אמרתי, מה פתאום משרד נסיעות? אני הולך ללמוד פסיכולוגיה. אוקיי. ומצאתי את עצמי, כן הולכת לבית ספר לתיירות, וכן היא סוכנת נסיעות, וכן 30 שנה בעלת משרד נסיעות. אוקיי. ועברתי גירושים לפני 11 שנה, ולא משנה איך החיים גלגלו אותי, הקטע של נסיעות שעשיתי בשנים האחרונות, ותיירות לישראל. אינטיפאדות, מלחמות, ביטולים, עניינים, חוסר יציבות. אמרתי, חייבת לעשות עוד משהו. אז הלכתי חזרה ללימודים. אני אתחיל לפני זה, הלכתי לנומרולוג בארץ. שאמר לי, תראי, את תצליחי בכל דבר שתעשי, אבל אני רואה אותך בתחום הטיפול. את צריכה להיות בתחום הטיפול. וזה החזיר אותי לזה שתמיד רציתי ללמוד את זה. אבל אמרתי, מה עכשיו ללמוד טיפול? מה, אני אכנס עכשיו לשמונה שנים, עוד לימודים, עוד... וכשנוסעים על ה-101, אם ראית, תמיד רואים את ה-HMI. נכון, נכון. כן, אני... אפילו לא ידעתי מה זה. כן, זה בצפון. ראיתי את השלט, כן. ראיתי את השלט, לא ידעתי מה זה. והתחלתי לחפש כל מיני דברים בגוגל, קוקיז, התחילו להגיע לי שיחות טלפון. נכון. והגיעה אליי אישה מדהימה מ-HMI, והיא אמרה לי,
אמרתי, מה זה, אני אפילו לא יודעת מה זה היפנוזה, אין לי מושג מה זה. היא אמרה לי, בואי. ואני תמיד אומרת לה שהיא הפנתה אותי, כשהגעתי לשם. וזהו, נרשמתי ללימודים, ו... The rest is history. זאת אומרת, נשאבתי לתוך העולם הזה, של טיפול בכלל. חוץ מהיפנוזה, הוספתי את ה-NLP. EFT, אם אתה מכיר, כן, Emotional כן, Freedom כן, Technique, כן, שאני כן. talk about energy. כן. Access bars. כן. כל דבר, ש... כל כלי שיכול להוסיף, אני רוצה ללמוד אותו. ובזמן הסשן אני בעצם מחליטה מה אני עושה עם הבן אדם. ואיך זה משפיע על היחסים שלך, על המערכת שלך? הזוגית? כן, הזוגית ומשפחתית. קודם כל זה משפיע המון, גם עם הילדים, יש לי ילדים בוגרים היום. הילדים שלי, יש לי בן בן 26 ובת בת 22. וואו, נהדר. ועברתי איתם גילאים, קולג' ועניינים, תקשורת, תקשורת, תקשורת. ברגע שאני יודעת לדבר איתם, אני מצליחה, אני יודעת מתי כן לבוא לדבר איתם ומתי לא. לפעמים הם לא פתוחים לשיחה באותו רגע. ברגע שאני רואה מנגנוני הגנה, אני עוזבת את זה. אנחנו חוזרים לזה אחר כך. יש לי תקשורת מעולה עם שני הילדים. כשיש מנגנוני הגנה, על מה את מתכוונת? על, זאת אומרת, דחייה מלשון isolation. הם לא רוצים להתקרב, לא רוצים לדבר, לא רוצים לטפל בזה, לא רוצים. אבל הם לא מודעים לזה שהם לא רוצים. אז או שהם צועקים באותו רגע, הם נורא מתעצבנים, לפעמים הם הולכים לחדר וסוגרים את הדלת. הם בתוך הסיפור, הם בתוך ה... כן, לא מתאים לי כרגע, אז אני מתגונן. כן. ואני רואה את זה אבל גם עם מבוגרים, אני רואה את זה בכל צורה, נכון, בכל מקום, נכון. אני רואה את זה במקומות עבודה, אני רואה את זה גם עם בעלים, אני לא ידע לזהות את הדברים האלה, אני מסתכלת המון על שפת גוף של בן אדם, אני לומדת המון משפת גוף של בן אדם. גם, זה NLP, לומדים את זה. ברגע שאני רואה שמשהו שם לא במקום הנכון, אני הולכת משם, לא הולכת פיזית. אני יוצאת מהמקום הזה, ואחר כך אני חוזרת אליו בזמן הנכון. אחרת, האוזניים לא שומעות. כן, אין, אף אחד לא שומע. אז מתי, אז איך את מחליטה אם את באמת קמה ועוזבת, או שאת נשארת ודוחקת את הקצה עוד טיפה? אז א', אני לא, אף פעם לא באמת פיזית עוזבת. לא, אני מבין אותך, אתה מבין אבל, אותה. אבל גם בטיפול, כשאני יושבת בזמן טיפול, בזמן סשן, כן. ואני שואלת שאלות על משהו מסוים, ואני רואה לדוגמה שבן אדם לא מסתכל לי בעיניים. יושב מולי לקוח, וכל הזמן מסתכל למקומות אחרים בחדר. זה מנגנון הגנה. כן, זה לא רוצה להתקשר. כן, אל תיגע לי שם, אל תלך לי לשם. אז קודם כל אני מיד עוזבת את זה, כי אני, אתה לא ממשיך לחפור במצב הזה כשאתה עושה משהו לא טוב לבן אדם. במקרה זה אני תמיד אוהבת כן לעבור לי היפנוזה. יש גם בהיפנוזה מנגנוני הגנה. זאת אומרת, תשמע, אתה לא רוצה לדבר איתי... כשאתה יודע, אתה דבר איתי כשאתה לא יודע. לא, א', הוא לא חייב. אבל אם הוא בא אליי כי הוא במצוקה מסוימת, אני צריכה להגיע ל-root cause, אני צריכה לראות איך לעזור לו. עכשיו, גם בהיפנוזה לפעמים יש מנגנוני הגנה. אז אני אף פעם לא אגע במשהו שבן אדם לא רוצה. אני אנסה, אם אני אראה שזה לא הולך. אני יוצאת משם, אני הולך למקום אחר. אבל אם את אומרת, כמו ילדים, הבן אדם לא רוצה, לא מודע, נכון? לא מודע. הבן אדם נכנס, תורק את הדלת, זורק כלים על הרצפה, whatever, you know, כל מיני tantrums וכאלה. הבן אדם לא מודע. זה תהליך לעשות את הטרנזישן ממקום אחד, הרבה פעמים זה קל לעשות את הטרנספורמיישן שזה חד, כמו ללכת מפה לקיצוניות השנייה, מאשר לעשות את הסיבוב של בוא נראה ובוא נגלה. אבל הרבה פעמים זה, אני לא יודע, זה תמיד ככה, כי הרבה פעמים אני מוצא שאנשים, דווקא כשיש את הידחקות לפינה, ומגיעים למקום הזה, דווקא מהקושי הזה יוצאים דברים נהדרים. לפעמים, זה לא תמיד עובד. מאוד תלוי בבן אדם. זה תלוי בבן אדם. ויש בן אדם שהוא יותר introverted, ובן אדם שהוא יותר extroverted. אתה צריך לנסות לראות עם מי אתה עובד. כן. וברור שאם בן אדם, אתה יודע, לפעמים אני מקבל את הטלפונים האלה, או מאימא, או מאשתו של... שהיא רוצה לשלוח אותו. והוא לא יודע עדיין. הוא יכול לדעת, אבל זה, מה זה היא רוצה שהוא יבוא לטיפול? זה it's not gonna work. וככה זה נראה. אז זה בערך אותו דבר, בן אדם צריך לרצות ולהבין שהוא צריך ושהוא רוצה לעשות שינוי. אם אתה לא במודעות, גם כשאתה הולך לעבור תהליך,
הג'רני הזה של טיפול הוא, הוא, הוא דבר, הוא לוקח אותך לאנשהו. יש לזה ירידות, יש לזה עליות. אז בן אדם צריך להיות מוכן לזה. קורה לי הרבה מאוד פעמים שלקוחות מתחילים, עושים את ה3-4 סשן, מרגישים יותר טוב. כן. אני בינתיים מרגישה נהדר, ושנה אחר כך אני שומעת מהם עוד פעם. זה כמו, כן. זה כמו, זה קלאסי בעצם. נכון. כי זה כמו אנשים שנגמלים, הולכים לגמילה מסמים או מגמילה לזה, ואחרי 3 חודשים שהם נגמלו, הם מרגישים מאוד, יש להם את ההיי הזה. נכון. את ההיי, וזה הסכנה הכי גדולה לחזור, אני רוצה לחזור לעזור לחברים שלי, או לעזור ל... זו הסכנה הכי גדולה, אני צילמתי הרבה בתחנה המרכזית הישנה, אז סיפרתי על הדוקומנטרי שאני עושה, ואני הייתי שם הרבה עם נשים שעבדתי וחייתי המונג אנשים שמבחינת החברה הם לא נראים, לא רואים אותם. ולפעמים יש, והיו מספר מקרים של נשים שבאמת הלכו לגמילה, ואחרי 3-4 חודשים חזרו בחזרה בשביל אנחנו חזקים, אנחנו רוצים לתת תמיכה ועידוד. חלקן חזרו בחזרה ויותר קשה מאשר מה שהם היה. וזה, כן, זה, אז איך את מתגברת על דבר כזה? כשמישהו בא ואומר לך, לא, אני בסדר, אני לא צריך את זה עכשיו. קודם כל, זה לא תפקידי להכריח בן אדם להמשיך, אף פעם. זה חלק מהמסע של אותו בן אדם. בסדר. אם זה מישהו שאני ממש חושבת שצריך לזרוק עוד מילה, אז אני אגיד, דווקא התקדמת כל כך, דווקא התקדמת כל כך, אבל it's their choice, not mine. אני מבין שזה לא, it's not your choice for them to do that, מכיוון שאת לא אותה אישה ששולחת את הגבר, אני רוצה שהוא ילך. ועם זאת, הטיפול הוא בשביל להוציא אותו גם מהמקום של התפיסה המקובעת שלו או שלה, כי מי אמר שאת לא נמצאת שם על מנת שתהי המלחיצה? אבל זו שאלה מעניינת, כי האם אני המטפלת עושה את זה בשבילו? לא. לא, את לא עושה. אני אבל... נותנת לו כלים. לא, אבל את לא עושה, אני מבין שאת נותנת לו כלים. אני מדבר, כשאת אומרת, אם אין לה, את אמרת מקודם, אם אין לה בן אדם מודעות, למה שהוא עושה, אז הוא לא יבוא לטיפול, או שהוא לא ימשיך וזה. אבל לפעמים זה העניין, שאין את המודעות, אז להביא את המודעות, זאת אומרת, העבודה היא על המודעות, שתהיה מודעות בכלל בשביל להסתכל על דברים. נכון, אבל עדיין הבן אדם צריך להבין שהוא צריך עזרה. וזה כבר זה משהו שתלוי זה בסביבה משהו שלו. זה משהו אחר. ברגע שהוא יעשה אליי את הטלפון וייכנס אליי לקליניקה, כן, משם... אני לוקחת את המושכות. לא, אני דיברתי על זה שבא בן אדם, מתקשר אליי אחרי 3-4 פעמים, ויש לך כבר מערכת יחסים עם הבן אדם. אז הבן אדם אומר לך, תשמעי, אני מרגיש טוב וחזק. האם את מצאת את עצמך במקום שאת באה אליו, ואת אומרת, תשמע, או תשמעי, האם תראה ככה ותראה ככה? כי אתה בא ממקום, אם אתה בא מהמקום הזה, אולי אתה לא... זה פשוט מסקרן, כי אני פוגש בזה הרבה, ואז... אבל זה עניין של גישה. יש כן. מטפלים שחושבים שהם צריכים ללחוץ. אני לא מאמינה שזה אפילו אתי מבחינתי לעשות את זה. אז אם אני מרגישה שיש שם משהו, אז כן, אני אומר את זה קצת חבל, כי עשית או עשית תהליך כל כך יפה, כדאי להמשיך. אבל מצד שני, אתה לא... אי אפשר כן. לעשות את זה בכוח. כן. ויש לפעמים מלא סיבות אחרות שגורמות לבן נכון. אדם להגיד... אני לא באה יותר. נכון. אלה בדרך כלל כן חוזרים אחר כך. כן, אלה שמתנגדים הם תמיד... כן, למה... אבל זה חבל, כי הם כאילו מפסיקים את התהליך, במקום, הם כבר בתוך זה, כבר עשו משהו, כבר, כאילו בואו נמשיך עם זה. כן. אבל אחד הדברים שאני אומרת תמיד, זה שבגלל שהיפנוזה ו-NLP כל כך פאורפול, כן. לטעמי, כן. הטיפולים הולכים הרבה יותר מהר. כן, אני רואה את זה גם, אני מבין, אני רואה את זה גם, אני גם רואה את זה. לא, אני רואה את זה גם. או גם אני רואה את זה. Talk about תקשורת. Talk about... שפה. זה, נכון, תקשורת. העניין פה שזה הובן, רק הטכניקה לא הייתה נכונה. אז זה מעניין. מה כשאת פוגשת, מניח, טינג'רס? אני פוגשת הכל, אני יותר מטפלת במבוגרים. במבוגרים, אוקיי. הבעיות של הטינג'ר מגיעות אליי דרך ההורים.
לא הטינג'ר עצמו, אלא ההורה שמביא את הבעיה של הילד. אז כשאת פוגשת את הטינג'ר, האם הרבה פעמים זה תואם או לא תואם את מה שההורים אומרים? תראה, כל אחד רואה בעיניים שלו, אז עוד פעם, יכול להיות שזה יהיה תואם, אבל עדיין, הטינג'ר תמיד רואה את זה בעיניים אחרות. יש סיבה למה הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג. זה העולם שלו, הוא צודק. נכון, הם כולם צודקים. כולם צודקים. כי שוב, המציאות היא סובייקטיבית. ואז אתה מנסה ללמד תקשורת, איך לעשות את הדברים, איך להגיד את אותו דבר שרצית להגיד. בדרך. כן, how do I reframe it? איך אני אומר את זה במקום שאני לא שם אותו בדיפנס, שאני לא שולח אותו לפינה שהוא, oh my god, כאילו, תעזרו לי. זה מצריך את ההורה באמת להיות מודע ולהבין שזה לא עליו. נכון. או עליה, שזה על הילד ועל איך שה... ועל איך, איך שבאמת העולם של הילד מתנהל. נכון. כי זה העניין אבל של... אבל הרבה פעמים זה על ההורה. אם, ודאי שזה אם על ההורה. אם הורה יש לו, אימא לדוגמה, הביאה איתה עם החבילה שלה מהבית, איזושהי בעיה של, של אני לא רוצה לקרוא לזה OCD, אבל אובר סדר, ניקיון, משהו כן, שהיא כן. עצמה קשה לה להתמודד איתו. כן, כן. וגם שהיא אומרת, אני לא רוצה לעשות את זה לילד שלי, היא מוצאת את עצמה עושה את זה, אבל היא לא מודעת לזה. עכשיו, זו מהבחינה הטכנית, מהבחינה הרוחנית, זה אברה קדברה. נכון. בארמית, אברה קדברה, עברה קדברה, אני בורא את שאדבר. נכון. וזה הכוח של, זה הכוח של הדיבור שמבדיל אותנו גם, נותן לנו את, את הרמה האלוקית מבחינת הדיבור. ובאמת, אנחנו יוצרים, דווקא שאנחנו אומרים, אני לא רוצה זה ולא רוצה לא זה ולא. אני לא רוצה להיות כמו אמא שלי. בסוף אתה תהיה. אתה תהיה. למה? כי זה כוחו של התת מודע. נכון, ושמנו את ה... That's an unconscious behavior. זה לא משהו ש... כשאני יושבת עם כזה הורה ואני אומרת, את שמה לב שככה וככה וככה, אז בשנייה הראשונה זה כאילו, oh my god, או לא יכול להיות, או... או כשמישהו אומר לך, תשמעי, אני לא כזה, ואני לא כזה, ואני לא כזה, ואני לא כזה. כי זה התנהגות בלתי מודעת. כן, זה נחמד. עכשיו צריך להיות מודע לזה, שההתנהגות היא בלתי מודעת, ושאתה מתנהג ככה, שזה אתה צריך לשבת עם מישהו. זה מדהים. אני כל כך אוהב את הנבירה, את הנבירה, כי זה כמו מפה, זה ממש מפה. זה כמו פסנתר. גם פסנתר, אתה יודע, בגיטרה זה קצת קשה, זה אחרת, מכיוון שלא רואים את המפה. צריך ליצור את המפה על הגיטרה. כן, פעם למש... לא ניגנתי, אז... אז בואי נגיד שאת עומדת בקומה 30 באזריאלי, או קומה 50, ובעלך מגיע מהקריה שם למעלה בהר, את רואה את האוטו, כי את רואה את, את נמצאת בגובה, והוא אומר, אני תוך 10 דקות אצלך, בבניין. זאת אומרת, איך, עזוב, אתה לא תגיע פה עוד שעה אפילו, כי את רואה שיש פה ממש תאונה, וחסמו את ה... עכשיו, הוא לא רואה את זה. אז מה האמת? אז הוא, נכון, אז קודם כל הוא צודק וגם את צודקת. הוא צודק, נכון. אבל אנחנו, כל העניין גם, ה-theme של ה-weekend הזה באמת, גם לפי פרשת השבוע, פרשת וערה, זה, אנחנו לא רואים את הכל, אנחנו, כל החיים שלנו, זה פריים אחד בתוך סרט אחד גדול. נכון. והוא שנמצא שם ברמזור, הוא עדיין לא רואה, זאת אומרת, אצלו זה יהיה עוד חצי שעה, עוד 20 דקות, הוא יראה שיש לו פקק. אבל אנחנו כבר רואים את זה, לכן גם נאמר, שמה שיהיה כבר היה. זאת אומרת, זה, והמיפוי הזה, והתובנה הזאת, אני רוצה לחלוק, שלפי פרשת השבוע, הלכתי בלנק. בוא נמשיך. זה קורה לי לפעמים. אגב, מה שדיברת קודם, יש טיפול מדהים, ב-NLP, שנקרא Timeline Therapy. אוקיי. שאתה כביכול דיברת על קו החיים. נכון. כל בן אדם רואה בצורה אחרת איפה העבר שלו, איפה ההווה. אני עכשיו עשיתי עבר שלו, הווה שלו, זה אני. יש אנשים שזה עבר, הווה, לא משנה. אתה מצייר את ה-Timeline Therapy, ובטיפול, ב-NLP, אתה כאילו נותן לבן אדם לעוף מעל הטיימליין שלו, ומשם, מהמקום הזה, כמו שאמרת, מהגובה, מסתכל על העבר שלו, הולך אף על העבר שלו, ומסתכל משם על העתיד שלו. זה מדהים, אני עושה את זה עם סאונד ודיבור, בעבודה, זה להגיע למקום, קודם כל, התפיסה של כל דבר גשמי, שקורה פה בעולם הזה, יש סיבה ושורש רוחני. נכון. לכל דבר. וכשאנחנו באים מהמקום הזה, זאת אומרת, לאט לאט זה תהליך, להבין, מה זאת אומרת,
אני עכשיו, דפקתי את הברך שלי, איי. זאת אומרת, לפעמים בננה היא רק בננה, אבל, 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 אבל לכל דבר, יש סיבה, האנשים שאנו פוגשים, אנחנו כמו מקרן טלוויזיה, יש לנו 20 ערוצים, ערוץ ספורט, ערוץ סרטים, ערוץ קומדיה, ומה שאנחנו משדרים, מי יבוא? הקהל שרוצה לראות את הקומדיה, הקהל שרוצה לראות את הספורט. אז אנחנו מקלט טלוויזיה, אנחנו משדרים, מה שאנחנו משדרים, אנו מקבלים. נכון. זה, וכשמגיעים למקום הזה, באמת אפשר להסתכל על כל דבר, אפילו הפגישה בינינו. זאת אומרת, לא יודע, לא זוכר אפילו איך הגענו לזה, אבל נכון, באת לראות את ההצגה. נכון. נכון, נכון, נכון. אנחנו גם נדבר על ההצגה. אז טוב, זה יבוא ממך. אז זה יבוא ממך. בהחלט נדבר על ההצגה. אז זה יבוא ממך. ולבוא מהמקום הזה, אפשר באמת לראות כל דבר, איך זה קשור, מי מזדמן אלינו, ההצגה, אני ביקשתי אותה. זאת אומרת, חודשיים לפני שקרה, דברים שקורים יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, אני רואה איך באמת ממקום של, שומרים העיקר הכוונה, מקום מהמקום הזה, איך דברים מתממשים. ולחזור על הנקודה שאת אמרת, כשאנשים נכנסים וסוגרים את הדלת ונמצאים בסיפור הזה, יש עוד משהו שאני מדבר עליו, אני רציתי לחלוק איתך, פשוט בטלפון אמרתי, נחלוק את זה היום. מהרגע שמישהו get triggered, מהרגע שמישהו מקבל הקפצה. לחצו לו על הכפתור. לחצו לו על הכפתור, זה טוב. אוקיי. לחצו לו על הכפתור. מהרגע הזה הוא נמצא בסרט. הוא נמצא בסרט, או היא נמצאת בסרט של רגשות, בסרט של, בפרידה, אני עובד עם הרבה אנשים שעברו פרידה, והרבה פעמים מאבדים את הצפון ונכנסים לסרט, או לסרט של קורבנות שכל העולם עשה לי, או לסרט של אשמה, של איך אני עשיתי דבר, כתתתה, כל הדברים האלה שהם לגיטימיים, אבל לא משנה, ונמצאים במקום הזה. מהרגע הזה, ועד הרגע שאנחנו זיהינו, שלחצו לנו על הכפתור. זאת אומרת, מהרגע הזה, עד הרגע הזה, אני קורא לזה trigger time, true time. וכשאנחנו מודעים שלחצו לנו על הכפתור, ואנחנו עומדים על זה, ואנחנו שמים לב שכל דבר שמלחיץ אותנו בעצם, זה לאו בהכרח אנחנו, יש תמיד אחוז אחד אצלנו, אבל זה לאו בהכרח אנחנו, אז הזמן הזה מתקצר במשך הזמן. החלון הזה של ה-trigger time, true time, ואז זה יכול להיות, זה קורה ב-real time. ואני חווה את זה, וזה קורה ב-real time. נכון. And it's אבל זה מה שאני עושה בטיפול, זה אחד הדברים שאני אומרת, קודם כל לזהות את הטריגר. כן. אתה רוצה לזהות על איזה כפתור לחצו. כל אחד נכון, יש לו כפתורים כן, אחרים. נכון. לאן הולך, מאיפה קשור הכפתור הזה, מאיפה הבאת אותו, אתה הבאת אותו מאיפשהו. ואז אתה, ברגע שאתה עולה על זה, אתה עובד על טכניקות, שברגע שאתה מתחיל להרגיש שהטריגרים עולים, איך אתה משחרר אותם. כלומר, מישהו בא ללחוץ לי על כפתור, לא בכוונה אפילו, אני מזהה את זה, הכפתור בלתי לחיץ. וזה, הדבר הזה הוא הכי חשוב בעולם, כי כשאנשים לא מבינים את השנייה לפני שזה מגיע, זה כבר כמעט אבוד. זה כבר מאוחר. זה כבר מאוחר. בדיוק. ובגלל זה תמיד אני אומרת, root cause, זה הדבר הכי חשוב בעולם. נכון. וככל שאתה מגיע לזה יותר מהר, אתה משחרר יותר מהר. אז הלך, הנבירה. נכון. אז לכן כשדיברנו בהתחלה, אני התמקדתי על זה אם מישהו לא רוצה וכן רוצה, כי הרבה פעמים שם נמצאת הנקודה הזו שתוביל לפתחון, לתובנה של הכל. נכון. זה... עכשיו, לפעמים זה מספיק שבן אדם אומר לי מילה. נכון. אני מקשיבה ל-keywords, זה תפקידי. אני שומעת את הסיפור, בן אדם יושב מולי ומדבר, המוח שלי עובד עם 20 תחנות עובדות באותו רגע, כי אני מחפשת את המילים האלה שיגידו לי, בלי שהוא מתכוון. את הקיוורדס האלה, כן, כן. וברגע שאני מוצאת אותם, אני יודעת לאן לקחת אותו. אז תגידי, אז איך את עושה עם חברים? וואו. כי תשמעי, אני גם יודע, כי זה קורה לי באופן אוטומטי, וגם עם מוזיקה, כשאני מקשיב, אני שומע, העיבוד הזה היה פה. אבל איך את עושה את זה עם חברים? יושבת איתה חברה, או ידיד משפחה, שבאים מהצד של בעלך, והיא אומרת משהו, ואת אומרת לעצמך, וואו, וואו, שרה. יש לי בעל מרוקאי, יאללה. גם אני מרוקאי, משני הצדדים.
אז אני אגיד לך, זה מעניין, כשלמדתי, באמת, אחד הדברים הגדולים ב-HMI, שזה לא רק הלימודים הקליניים, וזה לא רק הכלי עצמו, אלא המון אתיקה ומשפט ובלה בלה בלה. אחד הדברים שאמרו לנו, תבינו, שמיום שאתם מסיימים פה ונהיים מטפלים, אתם רואים אנשים ברנטגן. כולם עוברים לידכם ברנטגן. עכשיו, אתה חייב לדעת לשלוט בזה. עכשיו, אם אני יושבת עם חברה שמביעה איזשהו צורך שהיא צריכה עזרה, אבל היא לא יודעת להגיד את הדבר עצמו, אז כן, אני אזהה את הקיוורדס ואני אגיד לה, הנה התשובה שלך. את אמרת את זה עכשיו בעצמך. אבל אם אני יושבת עם בן אדם, אני לא רוצה לתת דוגמאות יותר מדי, אבל אני מזהה משהו, אבל הוא לא מעוניין בטיפול, הוא לא בא וביקש ממני טיפול. אני נועלת. אין פה מה לעשות. את זורקת פירורי לחם, אולי הוא יזהה? תלוי. תלוי בבן אדם, תלוי מה הריליישנשיפ שיש לי איתו. מבין אותי. צריך לפעמים לדעת מאוד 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 להיזהר. אני נשואה... כמה שנים? עכשיו 5 שנים, אבל אנחנו 10 שנים ביחד. מזל טוב. תודה רבה. עוד מעט 6 שנים בעצם. מזל טוב. עכשיו יש, אנחנו באים שנינו ממערכות יחסים אחרות, לא יש 2 ילדים, ולי יש 2 ילדים. אוקיי. אז אין לנו ילדים משותפים. אוקיי, אוקיי. אז לדוגמה, כשאני יושבת עם ילד כזה שהוא לא ילד שלי, ואני רוצה להביא אותך ככה, שנראה אותך טיפה יותר, אוקיי. זה בסדר. אז תפקידי הוא להיות יותר זהירה בזה. כן. אלא אם כן אותו ילד מאוד מאוד פתוח, ויש לי מערכת יחסים נהדרת איתו. כן. אחרת, אני לא יכולה, זה יפתח מיד מנגנון הגנה, אבל זה גם חוצפה מצידי לעשות את זה. אם ראיתי משהו להגיד, והיו אוקיי. דברים מעולם, אני רואה כל הזמן דברים. זאת אומרת, אני... אנשים אמרו לך, מה את מתערבת? פעם? לא אמרו לי, כי אני לא רוצה להגיע למקום הזה. אבל לפעמים, את הגעת פעם בהתחלה אולי, עשית את זה? אני אגיד לך, פעם אחת כן היה לי משהו, אוקיי. שראיתי איזושהי בעיית אכילה. אוקיי. וזה קפץ לי מיד לעין, ואמרתי, אני לא אשתמש במילים, אבל אני מוכרחה להגיד משהו. אוקיי. ואמרתי לאותו, זה היה נער, ואמרתי משהו כמו, אתה יודע, זה לא בריא שאתה עד 2, 3, 4 אחר הצהריים לא הכנסת שום דבר לפה, יש ירידת סוכר, וזה מה שמביא את הכעסים, כי היה לו טנטרומים מטורפים. והטנטרום שאני קיבלתי בחזרה, ובצדק, היה, מי שאל אותך? כאילו, מה פתאום את הולכת לשם בכלל? כן. כאילו, לא היה דיבור על זה, פתאום, out of nowhere, פתאום אמרת לו את זה. מי ביקש ממך גם כן, אני לא באתי אלייך לטיפול. נכון. אז זה מסוג הדברים, זה פעם אחת באמת שקרה לי, ואמרתי, את ממה קרה לך? מה? אבל היה פשוט מאוד אכפת לי. אז אמרתי, ואמרתי את זה מאוד בעדינות. כן, טוב, הוא נמצא במקום אחר. אבל נגעתי בכפתור. כן. זה כמו שאנשים, חלק מהתקשורת שאני מאוד לא מצודד, ולפעמים אני גם מאוד מתנגד לה, זה התקשורת בטקסטים. וואה, נכון? שתסביר את זה? תשמעי, תראה איך אני מסתכל. כשבן אדם שולח טקסט, את שולחת טקסט, את נמצאת במקום מסוים. הטקסט הוא emotionless. הוא לוקח רק את הדברים הטכניים, מגיע לבן אדם השני, הבן אדם השני נמצא במקום אחר לחלוטין, מקבל את זה, הולך כפות, הולך פייפן, ואז יש הרבה פעמים מריבות. אני שומר טקסטים ל-utilitarian causes, רק לדברים, את יודעת, ש... לא לפתח שיחות ועניינים. אם זה טקסט קצר וענייני, זה לא כזה נורא. כן, ואיך האנשים כותבים, יש זוגות שרבים ביניהם בטקסטים. אני הייתי במערכת כזו. וזה מדהים. אני לפעמים אומרת, תביא את הטלפון, בואי נעבור על הטקסטים, ובואי בשנייה נראה איפה הטעות. ואתה מיד רואה, או שהתקשורת, זה מדבר רק על כסף, זה מדבר רק על הילדים. אין פה שיחה, אין פה שום שיחה. אבל לפני זה, NLP, אתה לומד שאנחנו מדברים עכשיו, נכון. הקליטה של שנינו, ממה שאנחנו מדברים כרגע, היא רק 7% הטקסט עצמו, 38, נכון. whatever, לא ייכנס לאחוזים, ה-body language וה-tonality של הקול שלי. אבל מה קורה כשאנחנו שולחים טקסט, ואין שפת גוף ואין tonality? הטקסט מקבל משמעות מאוד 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 חזקה. נכון. עכשיו, נחזור עוד יותר ל-NLP, המוח מקבל אינפורמציה מ5 החושים שלנו, נכון? שמיעה, ראייה, ריח, טעם, לא משנה. ברגע שהוא מכניס את זה פנימה, האם המשפט שהאוזניים שלי קלטו ויעברו פרוסס אצלי במוח, האם זה ייקלט באותה צורה שאתה תקלוט את זה? לא, כי יכול להיות שאני מקבל את זה בטעם או בריח. זה גם מתקשר אליך למשהו. שוב, תת המודע. נכון. למה NLP מסתיים בפרוגרמים? פרוגרמינג זה תת המודע. נכון.
מה במשפטים או במשפט שהיא עכשיו אמרה לי, נכון. מרגיש לי, נשמע לי, נראה לי אחרת. What's the trigger? נכון. וזה הקטע. כן. זה בדיוק הקטע. נכון. זה באמת לגלות, וזה הגילוי הרוחני שעליו אני מדבר. כשאני מדבר רוחני, זה לאו דווקא בוא נשב ונקרא תורה, למרות שמה שהסברת פה עכשיו, זה חלק בתורת הסוד, איך אנחנו מבטאים, איך כוח הדיבור, ויש את ארבעה שלבים, מה שנקרא טנטה, שזה גם טעמים, וכתיבה, והגייה, זאת אומרת, זה הכל, איך אנחנו מחברים את הכל, ויוצא את התמונה. אז זה כל הקטע, אבל של תקשורת. זה תקשורת. ובגלל זה אני אומרת, כל דבר שכל שאנשים אומרים לי, NLP, מה עושים עם NLP? הכל! מה זה מה עושים עם תקשורת? כי זה, מה עושים? זה בא הרבה פעמים ממקום מוחשי. זה העיניים המוחשיות, אני רוצה לחוש, לגעת, לראות בחושים האלה פה, להבין שזה אמיתי. אבל זה גם ככה מדמה. זאת אומרת, יש אנשים שלא יאמינו לזה. כי אנשים שנמצאים פה רק בעולם הזה, ורואים, אני במו מוחי, במו כוחי, במו ידי, במו עוצמתי, הכל בגללי, הכל דדדדה, גידו, אני לא צריך. מה אני צריך? אני לא צריך את זה, זה בסדר, וזה הרבה פעמים קורה מעניין של פרשת השבוע, שכשאנחנו נמצאים במקום, בקושי, נמצאים בקושי, בביינד, או יש איזה ביינד מסוים, יש לנו יותר טנדנסי להיפתח ולשמוע. כי כמו של לרנרד קוהן, when the heart is cracked, the light comes in. Mm-hmm. Right? כשהלב נשבר, האור נכנס. ואז אנחנו רואים, אבל מה קורה כשזה מתהפך, ומתחיל להיות, דברים מתחילים להיות טובים? האם אנחנו זוכרים איפה היינו, והאם אנחנו מאבדים על ידי החושים האלה את הכיוון? אז זה נורא תלוי בבן אדם. כן. והרבה פעמים אתה רואה כשבן אדם, אמרת, אני מגדיר את הבעיה. כן. אם אני לוקח את הבעיה ומחזיק אותה כל כך חזק, אני לא באמת מוכן לשחרר נכון, אותה. נכון, נכון. אז יש בעיה. אני לא מוכן לראות איזה אופציה אחרת קיימת, כי אני מפחד לדעת מה יכול להיות. נכון, לא כי זה unknown. זה מה שאנקזייטי עושה. נכון. I'm dealing with an unknown. נכון. זה מה שמעלה אנקזייטי אצל בן אדם. נכון. אז אני תמיד אומרת, בטיפול, קודם כל תשחרר אצבע, ותשחרר עוד אצבע, תשחרר את הדבר הזה, תשחרר אותו החוצה. ואנחנו עושים הרבה טכניקות בשביל לעשות את זה. אבל ברגע שבן אדם מבין, קודם כל, שמה שיש שם, זה לא כזה מפחיד. זה לא ידוע, אבל זה לא כזה מפחיד. ובואו נתחיל לקלף את זה, צעד אחרי צעד אחרי צעד, ונראה מה יש שם בעצם, ואיך אנחנו מתמודדים, ואיך אנחנו מטפלים בזה, אז בן אדם יכול לקבל את זה כבר בחיבוק. נכון, נכון. אני הרבה פעמים גם לא צריך, כשבן אדם אומר, כי זה מפחיד, זה פתאום הוא או היא תופסים את 100% של כל הקנבס, בשליליות. אני אומר, אבל רגע, באותה מידה שזה יכול לא להצליח, באותה מידה זה יכול כן להצליח. אז אני רוצה להבין למה ומאיזה מקום אתה באת או את באת שבחרתם דווקא בשליליות. ואז זה בעצמו הבחירה הזו. איך שבאנו, איך גדלנו, הסיפורים שבאנו מההורים איתם. ראינו בבית, ראינו אופטימיות, יש הרבה אנשים שבאים לטיפול על דברים, נשמע בלתי מובן אפילו, אבל כאילו אני חושב שאני מקנה כל הזמן. אני מקנה את מרגישה. לא, אני אומרת, באים אליי, יש לי... את מקנה בבעיות שלהם. לא, יש לי מטפלים, מטופלים, סליחה, שבגיעים ואומרים, אני כל הזמן מקנה בדברים, אני כל הזמן רוצה מה שאין לי. אני כל הזמן... עכשיו, קודם כל אתה מנסה להבין, ופתאום אתה רואה שזה היה בבית, או אני בחורה, אני מאוד judgmental כל הזמן. או קשה לי עם זה שפיפל are judging me. כל פעם שסמבדי is judging me, נגעו לי בכפתור. נכון. לך אחורה, מה היה? איך ראית? עם מה גדלת? ואז אתה מתחיל להבין, ושם העבודה, כי אנחנו מתוכנתים, אין מה לעשות. אנחנו לא אדם בפני עצמו, אנחנו באים מאיפשהו. זה צריך להיות NLRP. Neuro-linguistic language reprogramming. משהו כזה. נכון? נכון, בואי נשמע משהו, ואחר כך אנחנו נדבר על החוויה שלך, אולי בהצגה, אני רוצה לשמוע באמת. או, וואו, יא, בטח. אז זהו.
האזינו לרדיו ישראלי יווני של לוס אנג'לס, באתר האינטרנט שלנו, www.lahhradio.com. בעמוד הפייסבוק שלנו, LA Greek Hebrew Radio, listen live. בוא נראה מה קורה פה, אני חושב. זהו. או, למה הפסקתי? זהו. זה מה שרציתי. שוב הרגע הזה אני אתה ויצרי, אין לי פנים להפנות יותר, גם לא תירוצים, גם לא תירוצים. והלכתי לאיבוד בתוך שוק ומי אדם, עמוק בתוך זוטו של ים, אבל אני יודע שלא תתייאש ממני לעולם. שונסתי מפניך כמו אידיוט, ברחתי להרים, בניתי מסביבי חומות, מגדלים, חדרי חדרים, חדרי חדרים. האמת, אני בוש ונחלם, דבר שמפניך נעלם, מלך חי וקיים, מלך חי וקיים. ואני רוצה לעשות רצונך כרצונך, באמת ובתמים, אחת ולתמיד, בלי מסכים, בלי מסכות, בלי לרצות, לרצות, באמת ובתמים, אחת ולתמיד. שוב הרגע הזה אני ליבי ובשרי, אין לי מילים להגיד יותר, גם לא חרוזים, גם לא חרוזים. הנה פרעתי את עצמי בפניך לפרוטות, מדבר גבוהה גבוהה אבל עושה מעט מאוד, עושה מעט מאוד. וחזרתי לסורי ושגיתי באומרי, ששוב לא אכתב ואשוב, לא אכתב ואשוב, לא אכתב ואשוב, ואיך שהוא סיפקת בידי שוב. ואני רוצה לעשות רצונך כרצונך, באמת ובתמיד, אחת ולתמיד, בלי מסכים, בלי מסכות, בלי לרצות, לרצות, באמת ובתמיד, אחת ולתמיד. ואני רוצה לעשות רצונך כרצונך, באמת ובתמיד, אחת ולתמיד, בלי מסכים, בלי מסכות, בלי לרצות, לרצות, באמת ובתמיד, אחת ולתמיד. ואני רוצה לעשות רצונך כרצונך, באמת ובתמיד, אחת ולתמיד, בלי מסכים, בלי מסכות, בלי לרצות, לרצות, באמת ובתמיד, אחת ולתמיד. אחת ולתמיד. זהו, פסק, אחת ולתמיד. אנחנו בחזרה, אברקדאבה, create what you speak, עברה את שאדבר. איך אנחנו מסתכלים על כל דבר שקורה לנו פה בפן הגשמי, ממקום רוחני, ורוחני לאו דווקא, אני לא מדבר על מקום דתי או דוגמה, אני מדבר על התבוננות אישית, על התבוננות, על המסע שלנו, על ההחלטות שלנו, מאיפה אנחנו באים, ובאיזה מקום אנחנו נמצאים כאשר אנחנו מחליטים או מחליטים להחליט אפילו. ונמצאת איתי יעל כגן, שהיא היפנותרפיסטית ומדריכה ומטפלת עם NLP. וכן, וזהו, ועכשיו, תודה לך על כל... נעבור להצגה. תודה לך על כל ה-knowledge ועל כל ה... ועל האנרגיה ועל כל ה... מה שאת מביאה, תודה. כן, ההצגה, מבקר המדינה. עכשיו, אני... אז ככה, אני... אז יש מבקר. זה קצת, כי קודם כל אני מכירה את אורי, שהיא במאית, מפיקה, מבחינתי היא הכל. אז לפני זה, לפני זה, אני רוצה להגיד שאם אתם לא יודעים עדיין, פה בלוס אנג'לס יש הצגה ישראלית על ידי ה-Jewish Hebrew Stage, ונקראת מבקר המדינה,
כולם, כולה בעברית, קאסט של 13 מתנדבים, ישויות, ממש ככה, קאסט נהדר, ויש לנו שתי הצגות אחרונות פה בלוס אנג'לס, מחר מוצאי שבת בערב, וביום ראשון ב-8 בערב, ואני אשים את הלינק אצלי בפייס, אפשר, ואני משחק את הרב מישהי, בהצגה. וזהו, זה מה שאני אגיד על ההצגה, ואני רוצה, את היית בהצגה, נכון? ברור. עכשיו, התחלתי להגיד שאני מכירה את אורי כבר אורי כמה הבימאית, שנים, כן. נכון? ואני ראיתי גם הצגות אחרות שהיא עשתה, וכולם היו טובות, אבל כתבתי לה, וזאת עלתה על כולנה. או, וואו. אז בעבר לסיפור שהוא מדהים, ולעובדה שאתה יושב באולם ואתה לא מפסיק לצחוק, האמת היא שצחקנו עוד לפני, כי השני שוטרים שמסתובבים הפקחים, שם, כן. ונתנו לנו טיקטים, כן, זה יפה כן. מדי, זו צוח מחייכת מדי. זה היה פיני ובנג'י. היה נורא נחמד, כן, שחקנים נהדרים. אני פשוט הייתי בהלם איך היא הצליחה לקבץ אתכם, חבורה של שחקנים, שזה, חלקם אני מניחה לא מקצועיים, או לא למדו את זה, או לא, זה סתם כן. חיידק במה, שהיא מצאה אנשים שסתם בא להם להיות על הבמה. אני לא עליתי על במת משחק יותר מ-20 שנה. ואתה משחק מדהים. תודה לאל ותודה לך. זאת אומרת שם היו, אנחנו ממש היינו עמומה. עכשיו, אני סחבתי כמה אנשים, אתה יודע, יש אנשים ששומעים תיאטרון, לא. תרבות, זה לא בשבילי. אני סחבתי כמה אנשים, ואנשים קודם כל נהנו, יצאו וצחקו, שלחו אנשים אחרים. אני חושבת שאתם כמעט מלאים כמעט כל ההצגות. כמעט מלאים כל הצגה. תודה לאל, תודה לאל. שזה דבר מיוחד במינו. יש לנו הרבה הצגות שהיו סולד אאוט. שהיו פשוט, נכון. ואנשים עמדו, אתה יודע, עם כיסאות מתקפלים כאן. נכון. זה היה ממש, זה תענו. שזה מדהים, זה פשוט מדהים, וכולם עושים את זה בהתנדבות. ממש. זה, חצי לא שנה זה... עובדים על ההצגה. נכון, ערב-ערב. כמעט ערב-ערב, אורי ומוטיס, מוטי סוויסה, אורי דינור ומוטי סוויסה, שהוא גם ביים איתה ועיצב את התפורה, הוא עזר לה בבימוי, ואורי הבימאית והמפיקה, והקימה ביחד את ה-Jewish Hebrew Stage, ביחד עם יורם, שהוא גם, הוא משחק את ראש העיר. יורם משחק איתה כבר כמה שנים. כמה שנים, נכון, נכון, הוא שיחק הרבה, זה, כן, זה נהדר. אני לא ראיתי אף הצגה ישראלית פה, אני הגעתי ל-LA 3.5 שנים, והייתי במקום אחר, אבל כן, זה מדהים. אז... זה באמת מדהים, ואני באמת אומרת, ואני גם אגיד את זה פה ברדיו, לאנשים לכו כן. לראות, ואל תפחדו, לא זה לא לפחד, שתיאטרון זה דבר מפחיד. זה קומדיה, זה קומדיה. זה קומדיה וצוחקים, והשחקנים באמת להוריד בפניכם את הכובע. באמת, לה, ולהראות תודה. לך כמה טוב אתה משחק, שאמרתי לך, כשאני התחלנו את הקשר בינינו בפייסבוק, אני לחלוטין לא הבנתי שאתה הרב מההצגה. אוקיי. זה עד כמה טוב אתה משחק. תודה. וגם עכשיו שאני מסתכלת עליך, אני כל הזמן זה מחזיר אותי לרב. אבל... אז התיאטרון זה הקונטיינר. התיאטרון זה המעטפת. אוקיי? כשאומרים תיאטרון זה מעטפת. מה שקורה בתיאטרון זה יכול להיות קומדיה, יכול להיות דרמה, יכול להיות בלבלה. אז זוהי קומדיה. התיאטרון, תחשבו על זה בתור בניין. מבנה, בדיוק. זה קורה בתוך בית קולנוע, בית תיאטרון, זאת אומרת. לוגו מאוד נחמד, מאוד אינטימי, כיסאות נחמדים. רואים מכל מקום שיושבים שזה נפלא. וזה נהדר, וזה גם מצולם, אני גם מצלם את זה, אז זה מצולם, ונעשה לזה עריה, בסופו של דבר, זה אולי יצא באיזשהו מקום. אבל תבואו לראות, זה באמת, זה צחוק, וזה פה, זה לקהילה הישראלית, שכשאנחנו פה, אנחנו עם עיני זיקה, עיני זיקית. מזיקית היא. אנחנו חיים ישראל, פשוט באמריקה, אין מה לעשות. אז תבואו לראות, זה יעשה לכם שעתיים של צחוקים וטוב, ולהוציא אתכם מכל מקום שאתם נמצאים בו, פשוט להגיע למקום ולחיות בסרט מתוך בחירה. נכון. מתוך בחירה. יעל, אנחנו עוד מעט מסיימים. את רוצה להגיד משהו אחרון למי שמאזין, איזה משהו של עידוד, או איזה פיס של אינפורמציה, ולהגיד את הוובסייט שלך, או פייסבוק, או כל מה ש... בהחלט, בהחלט. אני רק רוצה להגיד שאנחנו בחיים אנשים מאוד מונחים, שלא בידיעתם על ידי הפחד. ואני תמיד אומרת, לא צריך לפחד. ולכל דבר יש פתרון. עכשיו, אם בטיפול אנחנו עוזרים על ידי שחרור אנרגיה, כי יש תקיעות מסוימת, או שאני מלמדת כלים, אפשר שהחיים ייראו אחרת. נכון. אפשר ללמד לעשות positive changes. אז לא לפחד, לנסות לבוא,
לפעמים אנשים, אני מעודדת אנשים, תרימו טלפון, אתם רוצים consultation בטלפון, just do it, אבל באמת אנשים, זה בחירה שלנו להיות מאושרים, נכון. או לשבת כל הזמן ו-to dwell על מה שלא נכון, עובד לנו. נכון, כי אנחנו נזמן עוד את מה שלא עובד לנו. בדיוק, נכון, אז, נכון. אז בהחלט. ויש לי, כן, יש לי דף עסקי בפייסבוק, יעל קייגן, CHT. יעל is Y-A-E-L, K-A-G-A-N. יפה, ו-CHT זה Certified Hypnotherapist, CHT. זה מילה אחת אחרי facebook.com, you type יעל קגן, CHT. אפילו אם יעשו רק יעל קגן, זה יגיע. זה יגיע. ואם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשאול אותי, ואני אפנה אתכם אליה, אם רצונכם חשקה בכך. בשמחה. תודה לך שאת באת. תודה לך שהזמנת אותי. כן, בשמחה, בוודאי. זה מה שאפשר לחלוק ולתת עוד כלים ועוד רעיונות. אי אפשר לחסות דברים בשעה במיוחד, בפלטפורמה כזו, אך זה לפעמים יכול להציט משהו. יכול להיות ניצוץ מסוים שממנו מתחיל דבר. ואם כך, תודה לאל. אם רק זה, זה מספיק. ולכם, תודה שאתם פה, זה תענוג להיות פה, זה תענוג לדבר בעברית שעה, כמעט שעה שלמה. שוב, והוובסייט שלי זה bodysoulsound.com, והפייסבוק זה bodysoulsound, מילה אחת. ולכם, שתהיה שבת, נהדרת, ולהבין, כמו גם בפרשת השבוע, שמה שנראה זה לא מה שזה. והרבה פעמים אנחנו נכנסים למצבים שאנחנו מאבדים את הצפון, ואנחנו נכנסים לסרט, ואנחנו לא רואים את כל התמונה כולה, כמו שילד שלא יודע שהוא ייפול במדרגה, אבל ההורה רואה כי הוא פשוט גבוה יותר. אז יש דברים שאנחנו לא רואים, ותנו לעצמכם את ההזדמנות, להסתכל על עצמכם באור חיובי, ולדעת שהכל זמני, שום דבר לא קבוע, וגם אם עכשיו זה קשה, יש לזו סיבה, כי מתוך הקושי, כמו הפיניקס, אנו נצמח. שתהיה לכם שבת טובה, שבת שלום, שתהיה לך שבת שלום, יעל. שבת שלום. ואנחנו נשמע, בואו נראה אם זה עובד, טוב, אני לא יודע, נשים משהו. את זה? מי נגן? האזינו לרדיו הישראלי, אבני של לוס אנג'לס, באתר האינטרנט. עכשיו אני רוצה משהו אחר. זה. שבת שלום. סלמנה לא אותי גם בלי לדבר, אבל אם לדבר תפנה. לאסוף את כל מה שהתפזר, לשחרר את שנינו ולצאת. אני לא אגמר ואת לא נתקרת, הקוצים יישארו יפים. עד לא מזמן הם היו שדות, כבר אין צדות, אנחנו שקופים. הזמן נשרף ורק אתה לא עובר, גם אם פחות בוער תמיד יש אש. לך ולי אולי מגיע יותר, בינתיים בוא נודע מה שיש. סירה ללא מפרס ברוח נטרפת, ובאופק לא רואים חופים. כי העולם כבר טבע בים, רק שנינו שם עדיין שקופים. המילים עפות ממנתם, רוצה לשפוך אותך ממני, בטח זה יחד, עצבים שלי חשופים. אנשים רואים אותך עליי, והכל עובד דרכנו, שנינו מבינים כמה שאנחנו שקופים.